ממשיכים עם משחק הום סנטר. עומדים לצידי טלי, ערב טוב. ורועי, ערב טוב גם לך. הלאה מיכל. לפני שנעבור לשאלת הפרס, אני רק רוצה לספר לכם שמחוץ להיכל מוקמת סוכת הום סנטר. דודו מחכה לכם שם לענות על שאלות ולחלק פרסים. אבל עכשיו אנחנו עם השאלת הפרס, אתם מוכנים? מוכנים? קדימה. כמה פעמים הגיע הפועל ירושלים לגמר טורניר גביע ווינר? 4. טלי אומרת 4. רואי, מה אתה אומר? אני חושב שקודם כל, אף פעם לא תניפו צלחת. רואי, מה אתה אומר? פעמיים. פעמיים, והוא צודק. זכית במתנה יוקרתית, מתנת הום סנטר. תודה רבה, מזל טוב.